פרויקט החיים בהייטק שלנו היום מגיע לחברת ההשקעות The Time. אנחנו יכולים לפגוש הרבה מאוד חברות סטארט-אפ, הנה חלק מהם פה, IMAN, SOOS, Visual B, Sturgeon. איך נראים החיים בתחילת הדרך? איך נראים המשרדים שלהם? כמה שעות הם עובדים? כמה כסף הם מרוויחים? בואו נראה איך החיים בתוך The Time. The Time היא חברת השקעות שמפעילה חממה טכנולוגית, שבעלי המניות העיקריים שלה זה אילן שילוח, אני ועוד הרבה מאוד אנשים. בתוך הפורטפוליו של The Time יש לנו מעל 30 חברות. זה חלק מהמאפיינים שעוזרים לנו לבנות פה קלאסטר, לבנות פה קהילה, לבנות פה קבוצה של חברות עם הרבה מאוד יכולת של הפריה הדדית. המוצר שלנו בעצם מאפשר למוזיקאים ויוצרים אחרים לבנות צ'אנל של הפצה, לבנות בעצם את סל המוצרים שלהם בתוך המערכת, ואז להציע אותו למחירה. מה שהמערכת מציעה בעצם לאמנים, כמו שאמרנו כאן, את היכולת כאילו לנהל את המוצרים שלהם, לראות את המחירות שלהם, לעקוב אחרי כל הטראפיק וכל הקשר שלהם מול הלקוחות שלהם. אנחנו חברה שמפתחת שירות אינטרנטי לארגונים, לאנשי פיתוח ארגוני, ליועצים ארגוניים, שבעזרתה אפשר לעשות פעילות חווייתית ולמידה ואימון לצוותים מבוזרים. בקיצור, אני אקח את מה שאתה אומר, זה כמו הימי כיף לחברות הייטק והימי גיבוש, פשוט לעשות את זה בעולם הווירטואלי של האינטרנט. נכון. אני מחזיק שלט שפיתחנו, שמאפשר חוויית טאץ'. אז מה טוב פה? מה היתרון הגדול של המקום של The Time? נכון להיום זאת הדרך אולי היחידה להתחיל מיזם מהשלבים המוקדמים שלו. המון עצות, כולנו באותו שלב, המון עצות שרצות פה בין החדרים. דווקא המסגרת הזאת בשלבים האלה שהעסק ככה עוד צעיר ורגיש, זה מקום טוב להיות בו. אנחנו סך הכל חברה חדשה ב-The Time, אבל מהחודשים הספורים שאנחנו נמצאים פה יש פה כמה עצונות עיקריים. קודם כל חממה שמרכזת הרבה חברות בתחום שלנו, אפשר גם ללמוד מניסיונם של החברות האחרות, וגם מהערך שמביאים חלק מהמשקיעים של The Time, כמו מכאן אריקסון, זה ערך מאוד משמעותי לחברות שלנו שמנסות להגיע לקונסיומר. תגיד לי, מה המשכורת שלך, ממה אתה מתקיים? מההשקעה של The Time? כן, מההשקעה של The Time, מהמענק של המדען. זה משכורת טובה לסטארט-אפיסט, צנועה להייטקיסט. שזה בערך בטווח של 10 עד 20? בחלק הנמוך של הטווח. אנחנו לא רוצים להפגין, אין לנו זמן, אתה מבין? אנחנו יודעים לתת היום ליזמים סכום מספיק גדול, שהוא בסביבות 600 אלף דולר, 2 מיליון שקל, על מנת ליצור טראקשן. שזה למעשה היום במקום, מגיע לכל קרן און סיכון או לכל משקיע של שלב יותר מאוחר, הדבר הראשון שרוצה לשאול אותך, מה הטראקשן? סטרג'ן מפתחת תוכנה שממירה וידאו דו-מימד לתמונה תלת-מימדית בזמן אמיתי. The Time נותן מעטפת שמאפשרת לנו להתעסק בעיקר, בטכנולוגיה, בשוק, בלקוחות, ופחות בדברים שמסביב. יש פה הרבה מאוד אנשים שמלווים את החברות בכל האספקטים שקשורים ליציאה שלהם לשוק. ב-2011, ב-2012, אתה צריך להגיע מהר מאוד לשוק, זה מה שאנחנו יודעים לתת. יש משהו ב-DNA הישראלי של תרעומת סטארט-אפים הזו שכל כך הרבה אנשים רוצים להקים חברה? אין לי ספק, אנחנו רגילים להיות אגרסיביים, רגילים שעודף אחינו האריה ולמרות זה צריך להתמודד ולהצליח, רגילים לאלתר, אז כל הדברים האלה ביחד גורמים לזה לקרות. זה לא הסטארט-אפ הראשון שאני מקים, ולכן אני יכול להגיד שזה באמת עבודה מאוד מאוד קשה. אתה לא עובד שם, אתה עובד 24 שעות ביממה. בסטארט-אפ כל אחד צריך לעשות הכל ויותר מהכל, וכמות המשימות היא כזאת שאנשים עושים דברים שבחברה אחרת שניים, שלושה אנשים שונים היו עושים. אני חושב שהכיף פה בעצם והעניין זה בדרך. האקזיט הוא נחמד אם הוא קורה, אבל הדרך היא החשובה.